אפס אנשים, דיבור מבוטל. שלום לכולם, נעים מאוד. קוראים לי עאידה. אני הכלבה החדשה של חני, ואיזה כיף שסוף סוף גם לי יהיה ערוץ וידאו, ערוץ יוטיוב, כמו שהיה ליוקו. אז ככה, אמא צילמה הרבה את יוקו בקורונה, ועכשיו לצערנו הרב יש מלחמה, אז גם עכשיו אותי מצלמים. אז בואו אני אספר לכם קצת על עצמי. בדצמבר 2022, לפני שנה בערך, כמעט שנה, הגעתי, אני לא יודעת אם אני מצלמת אותך, אבל בסדר, הגעתי לבית של חני. אני כלבת גולדן לברדור, מהממת ויפהפייה, שובבה מאוד, אוהבת המון לשחק, אני בת 2. כשהגעתי לחני, כשחני הגיעה למרכז הישראלי לכלבי נחייה, אני ישבתי שם ואמרתי לעצמי, רגע, לאיזה בית אני מגיעה? אני לא ממש יודעת, וקצת פחדתי האמת. קצת הייתי עצובה, כי לא ידעתי מה בעצם הולך לקרות, אחרי כל הקורס הזה שאימנו אותי לקראתו. ואז הגיעה חני, ובמשך שנה שלמה, תקשיבו, היא האמא הכי מהממת שיש. איזה צנועה אני, נכון? אבל היא כל היום מנשקת אותי, מפנקת אותי, מלטפת אותי, אוכלת לי את כל החלקים בגוף, הפרווה, הזנב, האוזניים, כל היום היא רק אוכלת אותי, האמא הזאת. היא הפכה להיות האמא הכי מדהימה שיש. אני כל כך שמחה שהגעתי אליה. אני אספר לכם קצת. אוי, הנה בבקשה. זה... כן, סליחה על הצחוק, זה בדיוק מה שאני אוהבת לעשות. אני אוהבת לשכב אני אוהבת לשכב על הגב, ואמא אוהבת לפנק לי את הבטן, וככה היא עושה, אתם מבינים? ככה כל היום, רגליים, בטן. אני אוהבת לשים את היד שלי עליה, תראו את הכפה הקטנה שלי. אוי, אני חולה על הדבר הזה. אני אוהבת לשים את הכפה שלי הקטנה עליה, וככה להתפנק. רגע. אוי. סליחה. אז ככה אני אוהבת להתפנק. עכשיו ככה, איפה היינו? כן. אז כשחני ואני התחברנו, זה היה ממש בתחילת הקורס, חני נאלצה להיפרד מיוקו, כלבת הנחייה שלה, שהייתה הילדה שלה הכי מהממת, שהיא עדיין, היא כבר לא אצלה. אז חני הייתה צריכה להיפרד מיוקו, כי כבר יוקו יצא לפנסיה, וליוקו היה קשה כבר לעשות את ההליכות ואת הנחייה. ואז אמרו לה, שלום, יש לנו כלב חדש בשבילך, כלבה. מצאנו לך כלבה. איך קוראים לה? עאידה. ואז, בהתחלה, חני היה לה נורא קשה, והיא הייתה נורא עצובה ומתוסכלת, כי הייתה צריכה להיפרד מיוקו, אחרי כל כך הרבה זמן שיוקו שרתה אותה בכזאת נאמנות. ואז אני הגעתי, והגענו הביתה אחרי הקורס, וככה אתם יודעים, היה לנו קשה בהתחלה קצת להתחבר. אני ישבתי במיטה שלי, ככה לא כל כך התקרבתי. חני לא הבינה מה אני רוצה ממנה, אני לא הבנתי מה היא רוצה ממני, וזהו. אבל אני ידעתי שיום אחד זה יבוא כמו בום. זה פשוט בא כמו בום. הלב של חני נפתח, היא התחילה להתקרב אליה יותר, אני התחלתי להתקרב אליה יותר, התחלנו להתאהב אחת בשנייה. אבל אתם יודעים מה זה להתאהב? זה לא יאומן כי יסופר. היא התחילה להתאהב בי יותר ויותר. אני התחלתי להתקרב אליה כי אני ידעתי. אני בחושים הכלביים שלי ידעתי שיום אחד זה יבוא. זה לא יכול להיות שאני אשרת את חני 8-9 שנים והיא לא תתאהב בי. חני מטורפת על כלבים, מטורפת על בעלי חיים, משוגעת על כלבים ברמות. עם כל העצב שהיה לה והזיכרונות על יוקו, והיא כל הזמן רצתה את יוקו, וכל הזמן אמרה להילה המאמנת, אני רוצה את יוקו, אני לא רוצה את אני רוצה את יוקו. עם כל זה, בסופו של דבר, חני פשוט התאהבה. ואני התאהבתי בה. כי היא הדבר, האמא הכי מהממת שיש, ואני כל כך אוהבת שהיא כל בוקר היא מתעוררת וישר באה למיטה להגיד לי בוקר טוב, למיטה שלי, ואני ישר באה אליה, והיא ישר מוציאה אותי. יואו, אתם לא מבינים איזה סיפור אהבה נולד פה.
זה לא סתם סיפור אהבה. זה סיפור אהבה בין כלבה שהיא כלבה שנייה לבין בן אדם. זה סיפור אהבה בין בעל חיים, בין כלב לבין אדם. זה סיפור אהבה של כלב שיודעת שיום אחד זה יגיע. האהבה תגיע, ואני הייתי כל כך סבלנית. אמרתי זה ייקח יום, חודש, חודשיים, זה ייקח, אבל זה יבוא. וזה הגיע. זה הגיע, האהבה הזאת הגיעה, הלב של חני נפתח כמו איזה פרח שנפתח, ואני נכנסתי לתוך הלב הזה, וקיבלתי את המקום שאני צריכה להיות בו. את המקום הזה, את הלב הזה. והיום אנחנו החברות הכי טובות, אני הילדה שלה, אנחנו האהבה הכי גדולה. היא אפילו עשתה לי, לא יודעת אם רואים את זה, איפה זה, היא אפילו עשתה לי תווית לב, תראו, תווית עם לב, איזה יופי, נכון? תווית עם לב היא עשתה לי, תווית בצורת לב, כי אני הלב של חני, וחני היא הלב שלי. אנחנו הלב אחד של השנייה. ועוד משהו אני חייבת לספר לכם לסיום. אתם יודעים שאני כלבה גם תרפויטית? חני לפני כמה חודשים הייתה צריכה לעבור טיפול בבית חולים, באיזה חדר, כמו חדר ניתוח טיפול, ואחרי חצי שעה הייתה צריכה לצאת, אחרי הטיפול הייתה צריכה לצאת לאיזה שעה של התאוששות בחדר התאוששות. אני חיכיתי לה. אמרתי, טוב, אני אחכה בחדר התאוששות, כי אני לחדר ניתוח לא יכולה להיכנס, לחדר טיפולים. חיכיתי בחדר התאוששות, לא משנה שהיא קשרה אותי לעמוד לחץ דם, והלחץ דם התחיל לטייל לו, כי אני התחלתי לטייל לי באמצע בתוך החדר, והאחות לא הבינה למה עמד לחץ דם, מטייל לבד. עמד לחץ דם, התחיל ללכת. בסדר, לא נורא. וכשחני הגיעה, אני נצמדתי אליה, אני שמתי את היד שלי עליה, וכל זמן ההתאוששות בערך שעה, אני לא זזתי ממנה. שמתי את הראש שלי עליה, שמתי את היד שלי עליה, וזה היה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. ואני אספר לכם עוד סיפור קטן. קרובת משפחה הגיעה עם הילדה, בת 7, שהיא מאוד פוחדת מכלבים, מאוד מאוד פוחדת מכלבים. ובמשך שעה או יותר, היא לא התקרבה אליי. בסדר, היא פחדה ממני, מה לעשות? וחני לאט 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 יצרה את החיבור ביני ובין הילדה. בסוף הילדה ליטפה אותי. ילדה שלא רוצה להתקרב מכלבים, ילדה שהיא היסטרית לגבי כלבים, בסוף באה וליטפה אותי. הילדים האחרים שיחקו איתי, זרקו לי משחקים, שיחקו איתי, והיא לא התקרבה אליי. מאוד מאוד פחדה ונצמדה לאמא שלה. בסוף אני לא יודעת איך אני עשתה את זה, אולי גם אני עשיתי את זה. יצרנו את החיבור, והילדה התקרבה אליי וליטפה אותי, וזה היה לי נורא כיף לדעת שאני גם יודעת לרפא אנשים שפוחדים מכלבים, ולהגיע לאנשים גם שפוחדים מכלבים. אני מגיעה לכל אחד ולכל מקום עם הלב הענק שלי. אז קוראים לי עיידה, אני לברדורית גולדן, יש לי לב ענק, אני כולי לב, בגלל זה קוראים לי כלב. אז בינתיים, שיהיו ימים שקטים, אנחנו עוד נחזור, זה בטוח. להתראות. תרגום מופעל. עצור צילום וידאו. כפתור.